בסדר. נתחיל מהתחלת השיחה, בקטע הראשון, באות הראשון, הרי מסיים את האות שהלושון כבראשונה, כבתחילה, איך הרבי מפרש, בסוף האות הראשון, איך הרבי מפרש את הלושון הזה, שעכשיו כבר מחזיקים בזמן שיש של קיום הייעוד ושיב שבטייך ויצייך, כבתחילה שיש לנו כבר התחלה מזה, כן? הלכות הפסוק לא הרבי מפרש את הפסוק שמדבר, הפסוק מדבר על זמן הזה שיש לנו כבר התחלה בזה. איך מתאים את הפירוש, המילים האלה של הרבי בתחילה, בעוד סוף האות, שמה זה כבתחילה? שיש לנו כבר ההתחלה. הפסוק מדבר ששיב שבטייך ויצייך כבתחילה של פעם. איך הרבי מפרש הכוונה שיש לנו התחלה בזה? לכאורה זה לימוד על דרך הרמז, שאין לך זה כמעט שייכות לפירוש הפשוט של המקרא, כן, לכאורה, אבל בעצם זה לא כן. הפסוק אומר, וישיב שבטייך כבראשונה כבתחילה, כן, אז לפי שנראה בהמשך השיחה, או כפי... סוף הסעיף כבתחילה זה לא הפשט של הרבי אומר שיש לנו כבר ההתחלה מזה, הרבי מפרש את זה בדברי הפסוק. הלכות זה לא פירוש הפשט של הפסוק, הפירוש הפשט של הפסוק מדובר על התחילה שהיה בעבר, כן? אז איך הרבי מפרש את זה בנגיע לימינו, שיש לנו כבר התחלה בזה, אבל בעצם לכאורה אין כאן שאלה בכלל, כי כך היא שיטת הרבי בנגיע לכל ענייני הגאולה, כמו שנראה גם בהמשך בשיחה זו, שמה? שהגאולה לא תתגלה, תתגווח דבר חדש, וכל הגילויים שהרבי מדבר על התגלות הגאולה בימינו, שישנם כבר, הם לא בבחינת חידוש בכלל, אלא רק הכרה במה שהיה תמיד בעבר, שבעבר לא יכולנו להכיר בכל הגילויים האלו, בזמן הגלות אנחנו לא יכולים להכיר בכל הגילויים של הגאולה שישנם מאז ברית העולם ובמתן תורה, הם יכולים במקדש, שאנחנו לא יכולים להכיר בגילויים האלו, אנחנו לא יכולים להשתייך אליהם, רק יש צדיקים מיוחדים שיכולים להשתייך אליהם, הרשב"י, האריז"ל, בעל שם טוב וכולו, רק צדיקים אלו יכולים להשתייך לגילויים של הגאולה, בימינו אלה אנחנו כולנו יכולים להשתייך לזה, זה כל החידוש של ימינו, במילא, אז הרבי מפרש את זה בדברי הפסוק כבתחילה, למה? כי עכשיו יש לנו מה שהיה בעצם מתחילה. כבתחילו כמו בזמן הגולוס בזמן התחילה, לא בזמן בית המקדש, הוא ישיב לנו את השבטים כמו שהיה בתחילה, ועכשיו יש לנו התחילה הזאת שמדובר בפסוק, יש לנו עכשיו, זה הכל זמן הגולוס הצדיקים? לא, אבל הפסוק בכלל לא מדבר על הצדיקים, הפסוק התורה מדברת על רב תדבר, מדבר על בני ישראל בכלל, בני ישראל בכלל נמצאים בגלות ואין להם שייכות לגאולה, כן, הגאולה תתגלה עליהם ממעלה. עכשיו הרבי מדבר שיש לנו את כל הגילויים של הגאולה, למה יש לנו כל הגילויים של הגאולה? זה כמו שהזכרתי כבר הרבה פעמים, שבכל השיחות, זה שיש לנו שייכות בימינו לגאולה, לא כדבר חדש, אלא בגלל, לא כדבר חדש, אלא שעכשיו מתגלה השייכות שלנו, השייכות שלנו למה שהיה בתחילה. הגאולה לא תתגלה לדבר חדש, זה דבר ברור, בכל המקומות, בכל השיחות, הגאולה לא תתגלה כדבר חדש. אמנם, לפי ההבנה הכללית, הגאולה היא גילוי ממעלה שאנחנו לא יכולים להשתייך לזה, והדרך היחיד שאנחנו יכולים להשתייך לזה, על זה שיתגלה עלינו הגאולה ממעלה, אז לפי זה הגאולה היא ודאי דבר חדש. הרי הדרך הרבי מביא הגאולה, היא לא בבחינת גילוי ממעלה, אלא על די הווידה שלנו,
כי בגבול זאת אומרת שהגילוי ממילא מתגלה על די הווידה שלנו, אלא היות שזה הדי הווידה שלנו, אז זה בעצם תמיד שהיה שייך, זה העניין שהיה תמיד במציאות, הגאולה תמיד הייתה במציאות, אלא רק אנחנו לא יכולנו להשתייך לגאולה הזו, שתמיד הייתה קיימת. במילא אנחנו יכולים להשתייך לזה, במילא אנחנו כן יכולים להשתייך לזה, ולכן יש לנו שייכות לגאולה. במילא כרבי אומר בתחילה, שיש לנו התחלה, זה ממנם בדיוק מה שכתוב בפסוק, שישיב את שבטיי כמו שהיו בתחילה, ואומר הרבי, אז נו, עכשיו יש לנו התחלה של השייכות להתחלה הזאת. זה הקו בכל השיחות, זה בכל השיחות, זה הקו בכל השיחות, במילא גם זה הקו כאן, בפרט שעוד בהמשך השיחה מדובר, אותו שיטה מבואר בהמשך השיחה, ובהמשך השיחות של האחרי זה. אוקיי? אוקיי, זה בסדר. אוקיי, זה סתם דרך אגב. אוקיי, עכשיו בואו נעבור למה שכתוב בשיחה. באות חטא של השיחה, הרבי מתחיל, באות חטא, הרבי מתחיל שהיות שהגאולה צריך להיות באופן של כצייך, שיש שייך להתחתן, שיהיה שייך לגדרי התחתן, יצייך שיתקבל אצל התחתן כעניין שלו, זה עניין לא עניין מעליו כמו שפטים, אלא כמו יצייך, לכן מובן שהגאולה תבוא על ידי הכנה והדרגה מהווידה של זמן הגולוס. זה הרבי מתחיל באות חטא, כן? כן. אז שוב, זה להפך מהקו הכללי שאנחנו, הקו הכללי שאנחנו, בוא נאמר את זה ככה, יש מה שהרבי דיבר בקשר לרמב"ם נגד הציונים, שהרבי דיבר שיש סימני הגאולה לפי הרמב"ם צריך להיות מלך המשיח וכולו וכולו, ומילא אסור לבלבל או לטשטש בין גלות לגאולה וכולו, כן, אז האידאה הכללית שיש בימינו פחות או יותר אצל כולם היא שאסור לטשטש או לבלבל בין גלות לגאולה, אבל כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, שאם מסתכל בשיחות הרבי עם כל השנים, שכל זה שרבי אומר שאסור לבלבל או לטשטש בין גלות לגאולה, זה כל זמן שאין לנו שייכות למשיח, לגילה של תרס אכסידס, לתרא מצווס, כמו שבו הציונים רצו מכוח שלהם להביא שחרור למדינת ישראל וכו' וכו', באופן עצמאי וכו' במילא, וזה הרבי אומר שאסור לבלבל אותה בין גלות לגאולה, אבל כמו שדובר, כשבואים בכוח התרא מצווס, בכוח התרא מצווס, בכוח תרס אכסידס, בכוח המלך המשיח וכו', אז זה ממש לא מתחיל כל העניין, ממש לא מתחיל, זה ממש, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים בכל השיחות מכל השנים, רואים ממש ההפוך, ועוד נראה את זה בהמשך השיחה כאן, ובעצם זה גם כתוב כאן בתחילת עוד חטא, שההתחלה וההכנה להגאולה מתחיל מהדרגה מהגלות. זה לא, שוב, אותו קו שהגאולה לא מתגלה כדבר חדש, לא מתגלה כדבר חדש, זאת אומרת, אילו הגאולה הייתה נמשכת למעלה, לא בכוח שלנו. כמו שבואו ניקח את המילים של בשיחה של חוב חס ניסן, שכדי שהקדוש ברוך הוא תביא את הגאולה, צריך את הפעולה שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על הגאולה כדבר שמתגלה למעלה, זה עניוני של הקדוש ברוך הוא, זה הסגנון בשיחה של חוב חס ניסן. זה עניוני של הקדוש ברוך הוא, הגאולה עניוני של הקדוש ברוך הוא, ומילא אנחנו לא יכולים להביא את הגאולה. וזה מה שידענו מאז כל השנים, שהגאולה תבוא עלינו ממעלה, ודרך המילא, לפי זה, איך תבוא עלינו הגאולה על ידי המלך המשיח, שידעים קיים כל הסימונים. אבל לפי מה שמבואר בשיחות הרבי כל השנים שמה וגם כאן שמה שעל ידי אלו שדולגים בתרא מצווה דולגים בתרא אכסידס, אז ודאי שיש לנו שייכות להגאולה בזמן הגלות, ועל ידי השייכות הזה אנחנו הם פועלים שתבוא הגאולה בפועל. אז זה מה שכתוב כאן, זה כל העניין, זה לא רק זה כתוב בשיחות, יש בשיחה בחלק חוב ג' זה ויקרא או חוב ב', לא, חלק חוב ב',
תסבירים את זה, יש שיחה שרבי מסביר לפי ההלכה, שהתרא מצוות של זמן הגולוס, הם אמנם אותו מהות, כמו תרא מצוות של זמן הגאולה, ועל די על תרא מצוות של זמן הגולוס, אנחנו פועלים את התרא מצוות של זמן הגאולה. אבל רבי מסביר, זה לא שני מהותים נבדלים. אז זה בעצם שיטת הרבי בכל המקומות, זה שמבואר, זה שהרבי ביאר נגד הציונים, שהגולוס עשו לו בלבל התתש, זה לא רק נגד הציונים, זה נגד דינו גם כן, נגד נפש הבאמית שלנו. אנחנו נפש הבאמית שלנו, עם הגסות שלנו לא יכולים, כוח ועצם יודי שלנו, אנחנו לא יכולים לפעול גדולות ונצורות, אבל כשמדובר, דולגים על תרא מצוות, ודאי שהגאולה צמחת ובאה ומתגלה דווקא מתוך תרא מצוות שלנו. כן, ובמילא זה מה שרבי מבאר כאן, שההכנה לגאולה מתחילה צעד אחרי צעד בזמן הגאולות. אבל אחר כך רבי מביא את העניין של האדמו"ר הזקן תולו מעשינו ועשינו, שזה כל זמן הגאולות, גרם זבחה המצווה היא המצווה עצמה, גרם זבחה המצווה היא המצווה עצמה וכולו. כן, בסדר, אחר כך הרבי ממשיך שמה? שיש עניין של שפט, שהחונה לה, השפט ולהיועץ גם בזמן הגאולה, כן? אז הרבי מביא כאן כמה מקורות, כאן באורות, כמה מקורות שיש עניין של שפטייך במשך כל הדורות, כן? כן? זה נכון? כן, הרבי מביא את זה, אוקיי, בסדר. יש עניין שפטייך בכל הדורות. אז סתם להעיר, שמי שמסתכל במקורות האלה, יראה שמקורות האלה כתוב לכאורה בדיוק ההפוך. שמה? מה? מה הכוונה בזה? רק שליחוסיו זה לא זה. אבל בכן הרבי, אבל בכן מבחינת שליחות זה יש, ומילא זה השייכות לעניין של השפט. נכון שמי שמסתכל במקורות האלה יראה לכאורה הכוונה דיוק ודווקא לחלק שאין לנו השפט בימינו, אז הרבי מנצל את זה גוף, שאין לנו השפט את זה, אבל מה? בשליחוסיו. אם זה בשליחוסיו, יש לנו שייכות לזה. הרבי מנצל את זה לכיוון ההופכי, שיש לנו שייכות. והרבי מביא, זאת אומרת, הרבי מביא עניין חיובי בזה. אוקיי, בסדר. אחר הרבי ממשיך. יש שפט בכל הדורות, והדרך זה גם יש יועץ. מה זה היועץ בכל הדורות? זה באות חס בספר. מה זה היועץ בכל הדורות? זה עניין של הסלע אחריו. זה זאת אומרת בפשטות, שהיועץ זה כמו המגיד או המשפיע וכו'. יש הרב שהוא השפט, והיועץ זה המגיד המשפיע וכו'. אוקיי. עכשיו נמשיך לעוד ט'. עוד ט' הרבי מסביר ואותת מתחיל הרבי עם עניין של נבואה, כן? ומתחיל עם עניין נבואה, הוא מביא את הרמב"ם, ומביא מה שכתוב בליקוטי סיכס חלק י"ד, שיש שייך עניין של נביא גם בזמן הזה, כן? כן. הוא מביא מה שכתוב באיגרת סמל של הרמב"ם, תחזור נבואה לישראל, כן? וכן, והוא מסביר שזה העניין של היועץ. פה תסתכלו, רק שימו לב, כשרבי דיבר על ההכנה לזמן הגאולה, על ידי השפט והיועץ בכל הדורות, הרב, המשפיע, הרבי אמר, זה מעין עניין השפט והיועץ של ימות המשיח, מעין, כן? ובאות ח', כשרבי מתחיל לדבר על הנבואה, אז פה מתווסף מילה, במקום לכתוב רק מעין, באות ח' הרבי משתמש הכנה, לא בדיוק במילים, אני לא זוכר, כלי פנימי, לא, אין מילה, המילה הכנה לא מופיע, המילה התחלה לא מופיע באות ח'. כשבא לו אות ט' הרבי מתחיל לדבר על העניין של נבואה, כן? כן? העיקר, פה מתחיל המילה של התחלה, באות ט' הנבואה של בזמן הגולוס זה התחלה להנבואה של ימות המשיח. פה כבר נכנס המילה בהתחלה. אז סתם להעיר שיש לנו השיחות של כל והמלכוס מכל החדשים עד לכאן, שהרבי לא השתמש במילה של התחלה. ויש במעשה, יש
פעם אחת הרבי מזכיר כן עניין של התחלה בקשר לאהבת ישראל, אבל בכלל הרבי מדבר מעין דוגמה הכנה, הוא מקרב את זה כל מה שאפשר, אבל לא משתמש במילה התחלה. בשיחה של תצא הרבי מתחיל עם המילה של תחילה, התחלה, שיש לנו כבר התחלה של זמן הגאולה, אוקיי? זה מתחיל בשיחה של תצא. בשיחה של שופטים, המילה של התחלה בעצם מתחיל בשיחה של שופטים, אלא בשיחה של שופטים לא מדבר על ההתחלה של הגאולה, הוא מדבר על ההתחלה של הנבואה, על העניין הנבואה של הגאולה. שהנבואה הרי זה בעצם עניין נבואה, מה זה עניין נבואה? כמו שרבי בעצם מזכיר בהמשך השיחה, זה התחלת העניין שהנביא מוציא בדיבור ובפה, ברגע שזה קיים בדיבור ובפה, זה קיים במציאות העולם, אז הדבר מוכרח להתקיים, זה הגדר של נבואה. אז פה בשיחה זו שרבי מדבר על ההתחלה, הרבה, הוא משתמש במילה התחלה כל הזמן מאוד תת ואלך, משתמש במילה בהתחלה של התחלה, גם בתחילה באות א', הוא אמר בתחילה וכו', מילה של התחלה. אז פה משיחה זו ואלך מתחיל העניין שיש לנו כבר שייכות להתחלת הגאולה, אלא זה בשיחה זו לא מדובר על התחלת הגאולה, אלא התחלת הנבואה של עניין הנבואה של גאולה. אז פה מתחיל עניין של התחלה, וזה עובר לשיחה של נ"ב, שהרבי מדבר על הגאולה בהווה, לא רק בעתיד, בשיחה של נ"א, עם כל מה שהרבי אומר בקשר ושייכת לגאולה, זה הכל, הגאולה היא הכל עדיין הדבר, אנחנו רק בשלב ההכנה, הכשר מצווה, אבל לא שקיים הגאולה. בשיחה של נ"ב הרבי מדבר כבר קיים הגאולה, אלא שאנחנו בגולוס, כן? אז זה המהלך הזה של התחלה, זה מתחיל משיחה של הפסח, הכניסה לזה, הפסח לזה, פה מדובר על הנבואה, לא על הגאולה, אבל הכניסה לזה בשיחה זו של שופטים. אוקיי, אז פה כשהרבי מדבר, בעוד תת, הרבי מדבר על התחלה, מדבר על הנבואה, משתמש בעניין של התחלה. עכשיו, בעוד תת, בחלק הסופי, בחלק השני של עוד תת, הרבי מביא הרבה את העניין של הרמב"ם, הרמב"ם מבאר את ההבדל בין נבואת מוישה לנבואת שאר הנביאים, כן? והרבי אומר, לכאורה זה לא מובן למה הרמב"ם מביא את זה, למה הרמב"ם צריך לדבר על זה. אז סתם, אני מעיר את העניינים האלו, שתדעו לכם. יש הבנה הרגילה ברמב"ם, זה לכאורה ממש לא כמו שמובא כאן בשיחה, כן? בנגיע לעניין של שופטים, רבי אומר שיש שופטים בכל דור, הרי כמו שאמרתי מקודם, לפי הבנה רגילה, עם כל המקורות שהרבי מביא כאן, כתוב במקורות האלו דווקא להפך, אז אביר בזה די פשוט. הרבי מדבר, הרבי משתמש בעניין החיובי שבזה בשליחוסיו, יש עניין במילא, זה העניין. אבל בנגיע לעניין הזה של נבואה, זה מאוד, שמסתכל במקורות אחרים, יראה שכולם מבינים את זה שהרבי מביא את החילוק בין נבואה סומית ושאר הנביאים, כל ארבע חילוקים, כדי להגיד לנו להבדיל בין נבואה סומית לנבואה רגילה, לחלק, לא לחבר. הרבי עכשיו כאן מחבר את זה, הם כולם מביאים את זה, כשהרמב"ם מבינים שהרמב"ם מגלה לנו את מסביר לנו את הדעת החילוקים בין נבואה סומית לשאר הנביאים, כדי לדעת את ההבדל בין מוישה, שאר הנביאים לא מגיעים לנבואות מוישה, לכן דווקא יש מי מה? במילא זה, למה שנדע? כי כל זמן שאנחנו לא מבינים את ההבדל בין נבואות מוישה לנבואות שאר הנביאים, יכול לבוא נביא להכחיש בנבואות מוישה. אז הרמב"ם רוצה לקבוע אצלנו שאי אפשר להכחיש בנבואות מוישה, זה כל החידוש של הרמב"ם, שאי אפשר להכחיש בנבואות מוישה, לכן הוא מבאר את הדעת החילוקים שיש בין נבואות מוישה לנבואות שאר הנביאים, והרבי לא מציע כאילו זה לא קיים הבנה הזו, וזה לא פעם ראשון, זה גם בשיחה בעל יצחק, שהרבי מדבר על הנבואה בשיחה של בעל יצחק בחלק כ"ג, גם שם בסוף רואים אותו קו, הרבי בכלל לא מתייחס לחלק הזה, ולכאורה הביאור הוא, לכן אפשר להגיד בדי פשוט, אם הרמב"ם עצמו אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, שמענו באזנינו שמענו, שצריכים לשמוע למוישה, נו אז מה צריך כל החילוקים האלה? כל החילוקים האלה לכאורה, שמענו מקדוש ברוך הוא שצריך לשמוע לנבואת מוישה.
אז מה צריך את כל החילוקים האלה שכן יהיה חילוק? מה יהיה? יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד לנו, צריך לשמוע על מנדל מזרחי. נשמע מפיו שלו, אז צריך לחקור למה מנדל מזרחי, מה הכוח שלו יכול להיות שאין לו כוח, אבל לקח עם הקדוש ברוך הוא, לשמוע עליו, צריך לשמוע עליו. אז לכו, אז לכן, אני לא יודע, אז לכן, שהרבי אומר שלא, זה לא בסיבה שהרמב"ם מביא את כל החילוקים האלה. כדי, לא מבין, כי הרי הוא אומר מפורש ששמענו את זה מהקדוש ברוך הוא, אז מה צריך כל החילוקים האלה? זה נקודה אחת. שמענו מהקדוש ברוך הוא על ידי מוישה. לא, זה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. זה ברמב"ם ברור, מפורש ברור, יש כל הביאורים על זה, מה, כבר הרמב"ם לא ניכנס לזה, זה ברור שמענו את זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. כל המבין, כולם מבינים, לא, אין הרבה שכותבים על זה, כל אלו שהיום שכותבים על הרמב"ם הזה, היום מאוד עסוקים ברמב"ם הזה, להביא שיטות הרמב"ם, הם כולם מבינים את זה אחרת, לחורה, כך כל אחד שלומד הרמב"ם מבין את זה לחורה, שהוא בא לחלק בנבואות מוישה, ולא לחבר בנבואות מוישה נבואה שלנו. אבל יש, זה נקודה אחת, יש נקודה אחרת. פה הרבי אומר, לקח את הפסוק, נובי עוקם להם מקרב אחיהם כמוך, ושוב, הפירוש הפשוט בזה, שנובי עוקם להם מקרב אחיהם כמוך, אז כל המפורשים, כולם אומרים, גם רש"י, על המקום מפרש, כמוך, כמו שמשה רבנו מאחיך, כך יהיה הנובי הזה. למה הרש"י מפרש כך? אז מפרשים מיד על אתר, כי הרי כתוב, לא קום נובי בישראל. אז כולם, פה הרבי אומר, שהנובי, כל הנביאים בעצם הם כמו משה רבנו. אבל כולם מבינים לחור את הפוסק, שהכוונס הפוסק דווקא להפך. שהפוסק, יש הבדל בין נבואות משה, אבל כמו אחד רק כמו שהוא אח שלו, כמו שאנחנו, משה יהיה מאחיך מכלל בני ישראל, לא יהיה גוי להבדל. אבל לא שיהיה, לא מבינים את זה כמו שהרבי מביא, שאנחנו, שכל הנביאים יהיו בדוגמת משה. לכאורה זה הפך, העניין שלא יהיה כמו עוד נביא, לא יהיה כמו עוד נביא בישראל כמו משה. אז פה הרבי אומר, אז כל זה חידושים של שייפטים נונאי. כן, מפורש. ולא לפני. לא לפני. לא, זה לא מפריע, זה רק פה. זה הנקודה הזאת רק פה. אז לחורה, אז פה, אז זה מאוד קשה להבין, אז לחורה, גם בהמשך האות הרבי מסביר, זה לא בגילוי אצל כולם. אז לא, רק סתם הנקודת העניין, מה שאפשר להגיד בזה, הרבי בליקוטי סיכס י"ד, מה? בנגיע לעניין של כמוך, כן. הרבי בליקוטי סיכס חלק י"ד, גם הרמב"ם, כל העניין של הרמב"ם להגיד שאנחנו לא כמו משה. כדי כן. אז מה שאפשר לומר בזה, לכאורה, שבליקוטי סיכס חלק י"ד, כשהרבי מדבר שיש נבואה וגם בזמן הזה, יש הערה שהרבי אומר שמה, שנבואה בזמן הזה, הוא מובן, שלא כמו הנבואה של זמן הנביאים. כשהוא מדבר לפי שיטת הרמב"ם ששייך נבואה גם בזמן הזה, הוא מוסיף, אבל שלא כמו אצל הנביאים. ככה הרבי מוסיף בהערה, בלי להסביר מה ההבדל, הוא לא רק מוסיף, כן? אז הרבי נוקט בפשטוס, זה ממש הפך מה שכתוב לכאורה. אז מה? דרגה פחותה בנבואה. מה? זה פחות מהנבואה של הנביא. אבל בשביל יש בזה, ודאי, הרי בו בפשטוס, ודאי שלא מביא מהאריזה, בזמן הזה אין נבואה, רק רוח הקודש, זה לא כמו נבואה של נביאים. אז באמת אין בזה סתירה, כי הרבי גם כאן אומר, זה לא בגילוי וכו'. אבל, הרבי אומר כאן בשיחה, אז בואו נמשיך. אז הנקודה היא, בנגיע להלכה ברמב"ם, שכתוב ברמב"ם, שהנביא צריך להגיד עתידות שיווכחו כאמיתיים, כן? גם יהיה אחד שדולג בתורה מצוות, זה שני התנאים של נביא, כן?
מי שיש שני התנאים האלה, לא משנה בזמן הבית, ובזמן הזה צריכים לציית אליו, כן? שכל הדברים, הנתידות שהוא יגיד, יוכחו שהיא באמת נכונים, וגם שהוא ידולג בשם בתורה מצוות. מה? דוגל בתורה, דוגל, נכון. אז בסדר. אז בנגיע להלכה, כל החילוקים האלה, נגיד שמשה רבנו ככה, והנביא השני ככה, שהכל יכול להיות נכון, אבל בנגיע להלכה, כמו שצריכים לציית למשה רבנו, צריכים לציית הנביא הזה, אז מי שהיא הכריח את עצמו בשני הסימנים האלו, צריכים לציית אליו, אז בנגיע להלכה לפעול, אין הבדל בין אין הבדל בדרגה של הנבואה של הנביא. אבל איקר זה עוד יותר. ולחורה, זה סתם בדרך אפשר, לחורה, כאן הרבי לא צריך להגיד לנו, בדיוק כמו אצל משה רבנו, מבינים שבלי המשה רבנו הרי אין מציאות לכל התורה וכולו, מבינים את הערך והחשיבות. ונגיע גם כן, תגיד משה רבנו, הוא יותר נעליו, תגיד מה שאתה רוצה. ונגיע לנבוא בזמן הזה, יש לזה אורך, אותו הערך וחשיבות, ברגע שתצייתו ותשתייכו לנביא הזה, יהיה לכם כל הגאולה, בלי זה אתם נמצאים תקועים בגולוס. אז בנגיע לערך והחשיבות של הנביא, יכול להיות שזה לא באותו דרגה של משה, אבל בנגיע לעצם העניין, עצם העניין משתקף בהלכה שצריכים לציית ולהקשיב לכל מה שהוא אומר, בנגיע לזה הרי הוא כמו משה רבנו ממש. אז כל הפלפול הזה בנגיע לחשיבותו של הנביא כמו משה, זה לא מוריד בכלל מעניין ההבדל שביניהם, כי הרבי לא נכנס לזה, הוא נגיע למעשה בפועל, ונגיע למה שהוא אומר אחרי כך שצריכים לקבל כל ההוראות שלו, שבדיוק כשמות צריכים לקבל ההוראות של משה רבנו, צריכים לקבל ההוראות של הנביא הזה, שהוא נביא אמיתי. מה שהיו נביאים, גם בשאר נביאים, בשאר כל הדיירס, לא חשוב כל כך להדגיש את העניין הזה, כי המילים שלהם לא הגיעו לכל כלל ישראל. היום מדובר על נביא שהמילים שלו מגיעים לכל כלל ישראל, מילא צריכים להדגיש שבנגיע למעשה בפועל, זה בדיוק כמו משה רבנו, לכאורה. זה הסבר אחד, כן? סתם לא, מה? זה שאלה על כמו איכות. כן, בהפך, הרי כל המפרשים, כולם מפרשים, זה לא, משה רבנו לא כמו, כן, כן, מה יספר, מה זה גל, מה יספר, יותר ממשה רבנו, בוא נגיד, משה רבנו היה עם ישראל במדבר, פה יש לו עם ישראל בכל העולם כולו, במילא זה הרבה יותר נגיע ממשה רבנו. והערה בחלק י"ד. הוא מדבר מבחינת הערך והמעלה של הנבואה. מדובר בערך והמעלה של הנבואה, יש לך חילוקים, ככה או ככה, שיטות שונות. אז פה מדובר על המציאות בפועל, לציית לקולו של המלך המשיח, אז זה כמו משה רבנו, או לפי הבנה פשוטה, יכול להיות יותר, זה הרי חובק את כל העולם כולו, לא רק את עם ישראל במדבר. אוקיי? בסדר. אוקיי. טוב, אז אוקיי, עכשיו... ממילא האור הזה תקפה ממילא האור... ההצלחה של האור הזה האור מדובר על הערך של הנבואה, הערך התוכן על המהות. ובאמת הערך של שופטים... פה מדובר על המעשה בפועל. הערך של השופטים פחות מהנבואה הוא לא נכנס כאן לעניין הזה, של הערך של הנבואה, ובזה כל מיני דרושות, אגודות, קבלות, אריזל וכולי, לא, פה מדובר על המעשה בפועל, מה שנגיע לא נעבד בפועל, שצריך לציית אליו, בדיוק כמו אישור. עלינו כאילו אין הבדל מה הדרג הזה. על פי ההלכה, לפעמים נגיע להלוך בפועל, זה לא הבדל, לא, ממש לא. אדרבה, זה נגיע לכל עם ישראל. לכאורה אפשר סתם להסביר מה שכתוב בשיחה, כי לכאורה כל ההסבר בשיחה כאן קצת משעין קצת במקורות, זה לא, איך זה מתאים, זה לא מדובר במקורות של זמננו, מדובר במקורות של כל הראשונים וכל הגמרא וכולי. כתוב מפורש שצריך להיות מעין מבואות. אז זה שאלה או תשובה? זה שאלה או תשובה? שאלה או דברה או תשובה או דברה? בוודאי שזה מדבר גם על הדרגה. אדם, בסדר.
שיחה גם בחלק חיינו בחלק ד' שם הרי זה מפגיש. לא, חלק, אני מכיר, מוכר לי השיחה הזאת. לא יודע. אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר. עכשיו, בואו נמשיך באות י'. באות י', הרבי אומר, הרבי אומר, כל זה נכון בזמננו, בפרט בזמננו האחרונים. אז פה נחליט, באות י' זה עיקר נקודה באות י'. באות י' כשהרבי מדבר על קבולת, על הגילוי, הנבואה, על די אריזל, שם מתחיל העניין של הנקודה של ההתחלה. כי בדגל השבטים ויצייך במשך כל הדורות, הרבי אומר שיהיו רק הכנה, וכולו הכנה כדי להגיע לזה. אבל הנקודה של ההתחלה, פה הרבי מתחיל אומר בנגיע לאריזל, ובנגיע לרבינו נשיאנו, שזה התחלה של עניין הנבואה, בפרט בדור הזה. אוקיי, בסדר. עכשיו, אוקיי, בסדר. עכשיו בואו נעבור לאות י"א, כן? באות י"א הרי מגיע, אוקיי, סתם בנגיע לאות י"א, יש להעיר, הרי כתוב באמצע, יש כאן הקטע, כן? נבואה עיקרית, נבואה לאל תרגול, תקם יד, הנה זה מגול הבעיה, כן? כן? סתם להבין, בבניין השיחה, יש להבין שהקטע הזה, לא כל השיחה בנוי מסביב לקטע הזה. השיחה בנוי מסביב למה שמדובר באות י"א בכלל. לא רק בנגיע לקטע הזה. הקטע הזה, הנה זה בוא תקום יד ממש, הרי מדבר, מי שמסתכל על השיחות, על ההמשך העניין באות י"א, יראה יש לנו ההוראות של רבינו שבתאי יצייך ונגיע לכל ההוראות שלהם, אומר, מוסיף עד לנבואה הזו של אל תרגולה תקום יד ממש, אז זה כמו מים המוזגה כמעט, אבל זה לא ממש, לא עיקר המשך העניין של אות י"א. אני לא מדבר פה בערך העניין, נגיד שזה יותר חשוב, זה לא נגיע אליי. אני פה רוצה לדבר רק מצד בניין השיחה, שבניין השיחה לא רק מסביב לנקודה הזו, אז פה, הרבי... מה? אפשר לכתוב את סעיף י"א בלי הקטע הזה. אפשר לכתוב את כל הזוגות, ולא זה, לפי המפנת, זה חשוב, כי באחרת בואו, אני לא מדבר על ערך העניין, נגיע להבנת השיחה מההתחלה, חשוב לדעת שזה המרכז, נגיד זה אות י"א, או יכול להיות אפילו אות י"ב. פה הרבי מבטא את זה במילים מאוד חדות, מוסיף, זה השפה כנראה מהצד. זה לא מוריד בערך העניין, אבל בהבנת העניין כדאי לדעת, כמו שנראה בהמשך האות של אות י"א, כדי להבין את המשך האות, יהיה מובן יותר כשמבינים שזה לא בדיוק, הקטע הזה של נתק מיד ממש, זה לא הנקודה המרכזית של האות, זה נקודה של נקודה, זה נקודה, לא נקודה מרכזית של האות. אז עכשיו בואו נמשיך. הרבי אומר שיש לנו צריכים לציין את כל ההוראות של שבתאי ויצייך. עכשיו בוא, הרבי אומר שזה צריך לקבל את כל המשפטים, הדינים וההלכות, הנהגות של רבי סיינו נשיאנו, שבתאי ויצייך, כן? הרבי מביא על זה, אבל אפילו יש אחד שלפי דעתו, הוא מבין אחרת, אבל בתרא יש להתחשב עם הבנה שלו, אז בתרא צריך לקבל את הדרך של שבתאי ויצייך. למה? לא חדרם. עכשיו יש כמה הבנים שצריכים להבין בעניין הזה, כמה עניינים. בואו נגיד עניין של יוחד ורבים הלוך כרבים. מה הכוונה של יוחד ורבים הלוך כרבים? מה הכוונה כמה של יוחד ורבים הלוך כרבים? זה קצת הם כל השבתאי ויצייך לכאורה לא קיימים עכשיו בימינו אלא. אז בואו לא ניכנס בפרטי השאלה,
ניכנס, אז אני לא רוצה להיכנס, סתם הזכרתי לי שלא רוצה להיכנס לזה, יש שני עניינים, יש בשיחה של חלק חוף א', רבי מסביר, אני לא רוצה להיכנס לפרטי שאלה, כי זה רק מבלבל, אני אגיד נקודה של טירת, לא, יש, רוצה להתמקד יותר מה שכתוב בהמשך, בהמשך באות י"ב, כן? סתם להגיד בדרך אגב, יש בחלק י"א ישרו, יש שיחה שהרבי מסביר, ששמדו באחרי רבים להטס, כן? אחרי רבים להטס, זאת אומרת, אז הדיין, יש שם הערה ארוכה, שמסביר את העניין, הדיין, לכאורה, כדי שנשתמש, יש, הרוב אומרים ככה, אז יש, כשאומרים אחרי רב להטס, יש, אפשר להבין את זה בכמה אופנים, שלא מתחשבים עם המיעוט, או יש אופן אחד שלא, וגם המיעוט נגרר אחרי הרוב. אז לכאורה אפשר צריך להבין מה זה המיעוט נגרר אחרי הרוב, הרי השכל שלהם מבין אחרת, כן? אז הרבי אומר, נקודה מאוד חשוב, אז זה מגיע בכלל, נגיע לכל ענייני הגאולה בימינו, נגיע בכלל, אבל פה הרבי אומר את זה בנגיע לעניין של הלכה, שופטים, פסקי דינים, שברגע שהרוב אומרים ככה, אז גם המיעוט שיש להם דעה אחרת, מובן אצלם, שבעצם העניין, אילו יעיינו וזה וכולי וכולי, יבואו למסקנה כמו הרב, היות שהתירה קבעת, שלא רבים כמו הרבים, לכן אף על פי שדעת המיעוט היא אחרת, הם מבינים בעצם העניין, לאחרי שהרבים קובעים ככה, הם מבינים שבעצם עניין, אילו יעיינו וכולי וכולי וכולי, יבואו למסקנה כמו דעת המיעוט. זה נמצא שם בשיחה בחלק חוף א', ויש, אני חושב, יש בשיחות, יש חלק חוף א' ישראל, אוקיי? ישראל, כן. בעניין של בלב אחד, בני ישראל, בואו להמרצים, אחד באיש אחד, כן. יש שם שיחה שמה, ויש עניין מוסבר, גם יש בהדרן על הש"ס, שנכתב, אני לא יודע באיזה שנה, מאוד נכון, שם יהיה, אז זאת, יפה, נכון, אז במילא, מובן, זה אפשר להשתמש כאן בנגיע ליוחד עולם ולאוכל כרבים, יש עוד עניין, לא רוצה להיכנס לזה, אבל יש עוד עניין, אבל סתם רציתי להעיר לעניין. מה רציתי יותר להגיע לקטע שלה אחרי זה? מה? לא רוצה להיכנס לזה, לא נגיע, לא נספיק, עיקר יותר חשוב מה שבא ממש ביד אחרי זה, וגם באות י"ב. הרבי אומר, בהמשך לזה הרבי אומר, על די הקבלה, בואו נשים לב למילים האלה, על די הקבלה בקיום ההוראות של שבתייך ויצייך, מזה גופה נהיה מעין, בהתחלה, זה לא, את המילה ההתחלה, אתה רואה? כן. של קיום התפילה, השיב, שבתינו כבשני, יציינו כבתחילה. ועם כל שכן, אז בואו נבין מה כתוב כאן. הרבי אומר, שעל די הציוד שלנו לשבתייך ויצייך נהיה התחלת הקיום לפני שבתייך ולשני ויציינו כבתחילה. הרי לכאורה זה סתירה מנהבה, לא? על די הקיום של השבתייך ויצייך נהיה השיב ושבתינו כבשני. הרי אנחנו מקיימים דבריהם כי הם שבתייך ויצייך, כן? ועל די זה נהיה השיב ושבתינו כשבתייך, כשבתינו כבשני כבשני כבתחילה. בוא אומר שכשמקיימים את ההוראות זה גורם שהם יהיו... נשכח על הסתירה. על די שמקבלים, בוא נשכח על הסתירה. אמרתי סתירה, לא, בוא נשים את זה בצד. על די שזה אנחנו מקבלים ההוראות של שבתייך ויצייך, על די זה נהיה קיום שהושיב תינו כבשני ויציינו כבתחילה. מה נאמר כאן? בואו נבין את זה. הרבי אמר נבואה, והוא גם ממש זה יהיה תקף מיד ממש, כן? אמר נבואה תקף ממש. מה פשט שעל די הקים שלנו, עכשיו הרבי תולה את זה בתנאי. אמר נבואה באופן הקלטי מוקלטי, פסיק, ככה, לא, הנה זה בוא תקף מיד ממש. ועכשיו הרבי תולה את זה בתנאי.
מה קרה פה? כן, אז מה הנקודה? גדר הגולה, כמו שדיברנו הרבה פעמים, בשיחות של הרבי, היא גדר בעבודה. זה לא עניין של אנחנו מקבלים ממעלה, זה עניין שאנחנו פועלים. כל עניין הגולה. וזה מודגש בעיקר בשיחה של ראי טוב שממתס, שמה זה השכר של הגולה? שנוכל אנחנו לבצע, לנצל את הכוחת שלנו, לעבוד לקדוש ברוך הוא, להפוך את כל העולם כולו וכו'. זה הגולה שמתגלה את הכוח פעולת העבודה של האדם. זה בהתאם לשיטת הרבי שבאיך גילוי העצמוס ודווקא זה בידי הפעולה שלנו וכו'. אז גדר של הגולה, וזה פשטוס ברמב"ם, מה זה ברמב"ם גדר הגולה? פעולת המשיח על עם ישראל. זה וכל הגדר של הגולה זה פעולתו של המשיח של עם ישראל, מודגש ביותר מה שהרבי תמיד אומר, שעצם זה עניין הגולה, עצם עניין המשיח, יש אצל בייס דוד, הנשיאים של בייס דוד יש להם, זה עצם המציאות שלהם, עצם המציאות של בייס דוד הוא הגולה, זה הם במציאות המציאות האישית שלהם כוללים את כל מהותה של הגולה. אלא מה? בזמן הגלות אנחנו לא שייכים לבית דוד הזה כל כך, ומילא אצלנו הפעולה שלהם לא פועל בגולו אצלנו. בזמן הגולה אנחנו נשתייך לגמרי לבית דוד, ומילא יהיה לנו הגולה. הגולה זה דבר כמו שמוסבר בשיחה של בהדרין של טוב ממבוב, מה זה הגולה? משיח הוא עניין עצמי, ומילא מסתייף הגולה, הוא כולל בתוך הגולה, במלכות פתאום, הם כוללים בעצמם, באופי שלהם, הם כוללים הגולה, אז מה הגולה בפועל? זה השייכות שלנו לבייס דוד, כן? זאת אומרת, ועין העבודה שלנו, שאנחנו מכירים בבייס דוד וכולו, מצייתים להוראותיהם, מבצעים את פעולותיהם וכולו, כן? זה הכל העניין של העבודה שלנו. ומילא הרבי אומר, הנה זה בוא תקף מיד ממש. איך זה מתבצע בפועל? הרי הנבואה שזה בוא תקף מיד ממש, על מי הנבואה הזה? זה עלינו, שאנחנו אנם נשתייך לבייס דוד. זאת תהיה כל הגדר הגולה, שאנחנו נשתייך לבייס דוד. אז הנבואה היא שתקף מיד ממש, אנחנו כל העולם כולו נשתייך לבייס דוד. עכשיו הרבי מסביר איך זה מתקיים בפועל, על ידי שאנחנו מקיימים את ההוראות של המלך בייס דוד. אז זה מובן, זה אותו, כן? בואו נסתכל בהמשך העניין, ומכל שכן, כן, בסדר, זה העניין. אבל במילים אחרת, מה הרבי אומר? שהנה זה בו, שתקף מיד ממש, נתחיל לציית אליו. מילא השאלה, מי שאומר, למה הגולה לא כאן? כי אנחנו לא צייתנו אליו, לא מספיק. אבל הרבי אומר שתקף מיד ממש, אז המילים של הרבי שתקף מיד ממש ודאי התקיימו. למה זה התקיימו? זה לא, המילים של הרבי, כשהרבי אומר משהו, הרי חסידים חוזרים על זה, זה נהיה מציאות בעולם. אז זה פועל בדרך ממילא, לא כמו חס ושלום אחד בינינו אומר מילה, אז אם זו מילה נכונה אנחנו מקבלים את זה, מילה לא יפה כל כך אנחנו דוחים את זה, נשכח לגמרי. מילה של הרבי נשמע וכל העולם כולו שומע מזה, כי החסידים חוזרים על זה, זה נעשה מציאות בעולם. אז המילים של הרבי שהנה זה בוא תקף מיד ממש, הם פעלו את פעולתם בעולם, כי הרי החסידים חוזרים על זה, זה מציאות בעולם, הנגדים מדברים בכיוון, וגם מדברים על זה, כל העולם כולו רועד על זה. אז המציאות שפועל בעולם, בין אם רוצים בין אם לא רוצים. אז זה כבר מתחיל. אם זה נשמע בעולם זה כבר מתחיל פעולתו, זה מתחיל פעולתו על אלו ששייכים אליו וגם וכו'. במילא זה מתחיל פעולתו. אבל איך זה מתקיים בפועל, זה הפעולה שלנו. זה לאלתר. כשהרבי אומר לאלתר לגולה, ודאי שהתקוותו של הרבי הייתה שזה יהיה במלואה, אבל גם אם זה לא התקיימה במלואה, זה ודאי פועלת פעולתה ופעלה פעולתה, זה לא שייך אחרת. הרי עובדה שאנחנו היום לומדים את זה, זה בגלל המילים האלה או מילים אחרים, כי זה בדיוק זה של הרבי. אבל כתוב שזה בתור נבואה.
מה נבואה? זה לפי המילים, תגדיל מה זה נבואה, אז יהיה לך, תראה מה זה נבואה, אז הנבואה זה לפי, כן, אז זה כתוב, יש הגולה ישנה, מה? לא שייך, העולם פועל, רואים פעולת הגולה בעולם, זה לא שאלה, מי שלא רוצה להשתייך לכלול את העניין, הוא רוצה שיהיה לו תשובה נוחה בהתאם לעניינו, אז בסדר, יהיה לו שאלות, אבל מי שלומד את התורה בשימת לב אל התורה, אין לו שאלה מלכתחילה. השאלה, כי נכון, יש שאלה עצומה, יש שאלה עליי, למה אנחנו לא משתייכים לרבי? זה השאלה, זה שאלה עצומה. אבל שאלה לרבי אין שאלה לרבי בכלל. השאלה של אלו ששואלים, שאלה גדולה מאוד, אין תשובה על זה, אבל הבעיה היא, השאלה היא לא על הרבי, השאלה היא עליהם, עלינו ועליהם, בפרט עליהם, שלא עולה בדעתם שבעצם השאלה עליהם, זה לא שאלה על הרבי. והשני זה משיח, בעולם נמצא משיח, זה פועל, מתקדם, ואנחנו הולכים, אתה הולך למבצעים, אתה תמיד משתייך עם העניין הזה של הגאולה, של כל השיחות של דבר מלכוס וכולו וכולו וכולו. רק לזכר בשיחה הזו לא מדבר רק על המילים, על הקטע הזה, זה כמו שאמרתי מקודם, תקף זה מפורש כאן בהמשך, בקטע הזה זה מפורש כאן. מדובר על כל כלולות סגנון הדיבור של הרבי בתקופה האחרונה. זה הבניין של השיחה. בוא נגמר את הקטע. בוא נגמור את הקטע ואז נחזור לשאלות שלך, אוקיי? מה? זלמן. אוקיי, בסדר. עכשיו הרבי ממש, בכל זה כיף מזה שבסעיף מייסה עולה במחשוב התחילה, כן? סעיף מייסה עולה במחשוב התחילה, איך מתגלה המחשוב התחילה דווקא שיש על סעיף מייסה, כן? זה בכל באותו קטע, נו, באות יוד א', סעיף המייסה, מחשוב התחילה מתגלה בסעיף המייסה, ולאחר כמה בנגיע לעניינו שהקיומה של הנבואה זה מתגלה על ידי המייסה. הלאחר כמה שזה כבר בדיבור, עניין נבואה, כפי שנהוג לאחרונה, שמביאים כל דבר בדיבור, כולל במיוחד שאות מגיע הגאולה. אז רואים, הרבי מדבר על קולות, סגנון הדיבור בימינו אלה, בשיחות של דבר מלכוס וכולו וכולו, שהכל נגמר, נשלם וכולו, ומיד באה הגאולה. השיחה לא בנוי רק על הקטע הזה, בנוי על המהלך של המילים, סגנון הדיבור של הרבי בכלל, בשיחות אלה, שהגאולה באה וכולו. הוא מודגש במיוחד בקטע הזה. כל הביטויים האלה נחשבים נבואה? מה? כל הביטויים האלה נחשבים נבואה? זה מה שרבי אומר, נכון, ממש, זה מה שרבי אומר, זה ממש מה שרבי אומר. זה ספר של נבואה? נו, יותר מנבואה, זה ספר של תורה חדש, שזה נבואה עם חוכמה וכו'. אוקיי, בסדר? עכשיו, בהמשך לזה הרבי אומר, יש שאלה, אני רוצה לגמור את האות י"א ולעבור לנקודה אחת באות י"ב. זו נקודה מאוד חשוב לפני. הרי בעוד ספר אות הרבי ממשיך, כששואלים, איך יקבלו העניין בעולם, הרבי אומר, כל זה אילו הגאולה הייתה דבר חדש, אבל גאולה כבר לא חדש, כי כבר נמשך בעולם. איך זה נמשך בעולם? מה? בדי שרבי מדבר את זה. עצם העניין שרבי מדבר זה, זה מציאות בעולם. זה צריך את הכחי שכבר היה נבואה, שהיה דיבור. לא, בעיקר, לא חולה, בעיקר. אך ודאי, בעניין, בעיקר, רגע, על שום נקודה. רואים זה הדבר של כל שהדרך שרבי מביא את הגאולה לא כדבר חדש. זה כי זה לא גאולה ממילא, זה גאולה שהגילים ממילא טוב על ידי העבודה שלנו, במילא זה לא חדש. זה נקודה אחת שרואים מכאן. נקודה השני, רואים שפשוט, שמה, זה לא על ידי זה שרבי דיבר על זה וכו', זה כבר נעשה מציאות בעולם. למה זה נעשה במציאות בעולם? זה אפשר להבין את זה בכל מיני אופנים, להסביר גדר נבואה, שנבואה זה נמשך בעולם, אבל כמה אפשר להבין את זה בפשטוס, כי רבי אומר מילה, אז אנחנו חסידים לא שותקים מזה, במילא זה מציאות בעולם. אפשר להבין יותר, מה? לא צריך תקים על ראש.
מה? כי מה רועז? כי זה מציאות בעולם, אבל אתה רוצה שיהיה קיום בחיים שלנו, בחיים הכללי שלנו, בחיים הפרטי שלנו, צריך לבצע, כי גאולה זה ביצוע, עבודה, זה לא, גדר הגאולה זה לא עניין של גילוי, זה לא, זה ביצוע, שייך זה מה שיש כבר, שייך זה מה שהגילוי שיש כבר, שיש כבר ממתי, מאז מתנתנו, בפרט בדורנו אלו על אחרי שיחות אלו, כן? בסדר, כן. עכשיו בואו נעבור לו י"ב. אות י"ב יש פה, הרבי אומר בסוף האות, בקטע השלישי של אות י"ב, שיש שפט ונובי בכל דור, וזהו מיסודי הדס. וכך כך הרבי ממשיך שיש גילוי בכל מקום, בכל זמן, יש גילוי לקוץ למטה. כן? כן? כן. אז פה, זה מילים האלו, ממש מילים מבהילים. למה? הרבי אומר שיש בכלל העניין שהרבי מדבר, זה עניין שהרבי מדבר באחד השיחות של פשטס דבורים שבס זוין, שיש נביא בכל דור, נביא שיש משיח מוכן בכל דור, יש משיח מוכן, זה הרבי אחר כך בשיחות בשנים שאחרי זה, הרבי מביא על זה אחסם ספר בתנורה, אבל שם הרבי מסביר את זה מדעס עצמי, שצריך להיות משיח בכל דור, כי ברגע שתגלה הגאולה שהוא צריך להיות מוכן. זה הרבי מסביר באחת השיחות בפרשת דבורים, טוב שנון, אני לא זוכר בדיוק איזה שנה. אוקיי, עכשיו, כאן בשיחה זו, הרבי הביא את העניין גם לפני כן, באות ט', הרבי מסביר, באות ט', הרבי אומר את זה באות ט', הרבי אומר ממש באות האחרון, בקטע האחרון של אות ט', ובכל דור ודור, הרבי אומר גואל ראשון וגואל האחרון, בכל דור ודור יש אחד שרואה לזה. באות ט' בסוף הקטע האחרון שלו. זה ממש, כל דור ודור יש אחד שרואה לזה. מה שמתחדש? מה? לא פשוט בחלק י"ד. מה זה קשור לחלק י"ד? לא יודע, שנסתר כל נבוא. זה לא קשור, פה מדובר על משיח, לא מדוברנו על... פה, לא, עכשיו, נכון, פה כתוב נביא שפט. אני מדבר על משיח. שאם משיח בכל דור, הרבי מסביר באחד בשבס דבורים, טוב שנונו, טוב שנמנטס, אני לא זוכר, בשיחה זו זה מוזכר, זה מבואר שוב באות ט' של השיחה, משיח בכל דור, יש אחד שרואה לזה, ואחר כך יש בשיחות של טוב שנמב' פה, אבל פה יש משהו מיוחד. הרבי אומר זה מיסודי הדס, שמה? שיש שפט ונובי בכל דור. מיסודי הדס. אצל הרמב"ם יש לו י' ג' עיקרים, וי' ג' עיקרים האלה לכאורה לא מופיע הנקודה הזאת שיש שפט בכל דור, או שיש נובי בכל דור. לכאורה לא מופיע, פה הרבי מסיים את השיחה שיש שפט ונובי בכל דור. עכשיו, לפני כן, מה השאלה? יש לנו י' ג' עיקרים מהרמב"ם, י' ג' עיקרים. בי' ג' העיקרים האלו אין לנו עיקר לכאורה, אין לנו עיקר כזה שיש משיח ונובי בכל דור. ופה הרבי אומר, דוס מיסודי הדס. מיסודי הדס, בעוד עוד י"ב. שיש משיח, שיש שפט ונובי בכל דור. אוקיי. בתחילה באות טס, הרבי הסביר, באות ח' או ט', אני לא זוכר בדיוק, באות ח', הרבי מסביר שיש שפט, כשהוא מדבר על עניין שבשליחוסיו שלהם אבדינון, הרבי מסביר שיש שפט בעצם בכל דור. אבל הוא לא הזכיר שם שיש נובי בכל דור, יש אפשרות של נובי. לא אומר שיש נובי, פה הרבי גומר את השיחה, הוא מסיים, שמסודי הדס שיש שפט ונובי בכל דור. עכשיו, לפי מה שרואים להרבה שיחות, רואים את הקו הזה, נראה את זה גם בשיחה של תצא, הרבי שבת מדבר בהתוועדות, הוא מבאר את העניין, אז לפי זה הוא בונה בניין שלם, כשמגיע בסוף ההתוועדות, בסוף השיחה, נאמרים מילים כאלה שלא מופיעים בהתחלה.
זה בנוי על יסוד מה שבנוי בהתחלה. הרבי בונה בניין שלם ועולה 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 ועד שהוא מגיע לשיא בסוף אצבעות ומבטא מילים שלא, שבנוי ממש אמרנו מקודם, אבל לא נאמרו מקודם. מה שהרבי אומר כאן שיש מיסוד ההדס, אין יש שפת נובי, אז במילא אנחנו חסידים מבינים מאוד למה הרבי קורא את זה בשם יסוד ההדס, כי ההכרה של עם ישראל ברבי כנובי ושפט, אצלנו מובן מאוד זה יסוד ההדס, אנחנו מבינים את זה מאוד ברור ומאוד פשוט. אבל פה הרבי אומר כותב את זה ממש בפנים בשיחה שיסוד ההדס, שיש נובי ושפט בכל דור, שלבחור לא אמר את זה מקודם, מתחילה הוא אמר לכל היועצים שיש שפט בכל דור, וגנה לנובי הוא אמר ששייך אפשרי. אז באמת מי שמסתכל במילים כאן בשיחה, הרבי לא כותב את המילים האלו כל כך באופן פסוק ככה, הוא מוסיף שיש תמיד גיל אלוקות למטה. זאת אומרת, למה? לכאורה, כי זה לא כותב ברמב"ם שיש נביא ושפט בכל דור. אז אבל לאור מה שהרבי הסביר שיש תמיד השייכת לאלוקות וכו' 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 וכל מה שהרבי הסביר לפני כן בשיחה, אז יש לנו תמיד השייכת ושייכת אצלנו בגולי. במילא מובן, במילא לאור מה שהרבי הסביר עד עכשיו בשיחה, מובן שבעצם העניין יש מסוד הדס, יש שפט ונובי בכל דור. זה לאור ההבנה שלכן הרבי מוסיף את המילים שיש תמיד גיל אלוקות. זה לא עניין, זה לא עניין כתוב, חתוך ברור ברמב"ם, אבל זה נשמע ממשמעות לפי ההבנה שהרבי הסביר לנו עד עכשיו. אבל איך שהמילים האלה שזה מיסוד הדס, מילים מאוד משמעויות. עכשיו, המילים האלה רבי חוזר עוד פעם, באות, באבן השתייה, שוב אותו מילים, שמה? שפט ונובי בכל דור. ושוב אותו מילים, שייך ללוקות, גיל ללוקות. אז אם אני גיל ללוקות באופן תמידי. אז כן, זה הנקודה. אז רציתי רק להראות איך שהדברים שהרבי מדבר בשיחה, משייך לנו לעניין השפט, מקשר אותו לעניין הנביא, ולפי זה באור השיחה הוא כבר מניע כבר יסוד לדעת, מיסוד הדס, שיש שפט ונובי בכל דור. זה רציתי להראות איך שהבניין השיחה הולך. יסוד הדס, הרבי משתמש בביטוי בלושן הרמב"ם. הוא רבה בביטוי, זאת אומרת, זה כלול במשמעות לושן הרמב"ם, לאור מה שידוע לנו בדברי הרמב"ם, לאור מה שידוע לנו ברמב"ם, לפי דברי הרבי, זה כלול במה שכתוב ברמב"ם. אני לא מכיר, אני שמע, לא יכול בפשטס. כל הדיבור, כל מה שהרבי מדבר כאן, זה בכל בפשטס. לדוגמה, הרבי כל הבניין של השיחה בלוי על העניין של הפוצץ מיונס חוצה, כן, נכון? אני צודק או לא? זה כתוב באות, שנסתיים מעין של הפוצץ מיונס חוצה, זה כתוב בשיחה כאן באיזה מקום, כן? אז זה הכל מדובר על הפוצץ מיונס חוצה, ודאי שמדובר על כל עניין החסידס, שהעניין החסידס נעשה מובן גם לנפש הבעמית וכולי, אז מילא מה, הכל מדובר בפשטס, הכל מדובר בפשטס, גם כאן מדובר בפשטס. הפשטס הזה התגלה אלינו בימינו, כהיות שחסידס התגלה כבר במציאות העולם. אז זה לא הכל בפשטס, זה לא. מה? פשט מאוד, נסתלקו נבוא מפגע ישחר מלוכי. הרב אומר נסתלקו ולא בוטלו. אז הרב מסביר שזה היה ראוי תמיד להיות, אבל מצד העולם לא תמיד זה היה. ומצד העולם לא תמיד זה היה. לא, אני לא מבין, לא תמיד היה, לא. מה שהרב אומר בחלק י"ד, נסתלקו ולא נסבט, זאת אומרת שמצד למיילו זה תמיד קיים. מצד למטו זה לא תמיד קיים. אז מה זה אומר? אז פה מגלה, אז הרבי בעצם אומר אותו דברים, למה אתה צריך להביא? מיכאל י"ד, הרבי אומר את זה כאן בשיחה. לא, אבל זה לא מסתדר. נסתלקו ולא נסבט. זה אומר שמצד למיילו, בחלק י"ד. הביאו בחלק י"ד. אז זאת אומרת, זה... גם למה צריך חלק י"ד, זה כתוב פה בשיחה, זה מה שאמרנו מקודם, לא אמרתי את זה מקודם. לא, אני לא יודע למה זה, לא.
זה שנסתלקו ונסבט לו מה הפירוש בזה, שזה מצד למיילו זה תמיד קיים. מצד למטו לא היה הכשר לזה. מי אומר הבנה? זה הבנה... זה הביאור בחלק בדלת. זה הביאור בחלק בדלת. אני לא יודע, זה לא כתוב בין צד למיילו לצד למטה שם. לא כתוב את זה. אני לא אומר שלא, אני לא אומר שלא. אתה רוצה להביא לי סוד מחלק י"ד, לא, המילים האלה, מילה למטה לא כתוב בחלק י"ד. יש חלק בין... נכון, אז במילא, בואו נגיד, מה שכתוב בחלק י"ד, שזה אפשרי. זה מה שאמרתי מקודם, בשיחה, הרי מוסבר כאן, בשיחה גם כן. זה אפשרי, לא כתוב שזה ישנה. אבל אחרי מה שכל שהרבי הסביר בשיחה, עכשיו הרבי מסכם ומסיים את העניין, מה שאנחנו יכולים עכשיו להכיר, שבעצם העניין זה... שהיה נובי בגשמי... שהיה נובי בגשמי בכל דור. שהיה נובי, אני לא אומר בגשמי, אני לא אגיד מה שאני אומר המילה של הרבי, אני אגיד, יוסיף מילה, תגיד לי שזה לא כתוב בשיחה, אז כדי להיזהר מזה שלא ייכשל אז שיש, הרבי מוסיף, זה מוסיף את זה פעמיים, כגילוי ולקות מלמעלה. למה הרבי מוסיף את זה? לחורה, כי הרי זה לא עניין כמו שבפשט לפי ההבנה ברמב"ם, אלא זה עניין של מתוך השייכת שלנו בימינו ללקות, מה שהתגלה בימינו, אז במילא זה שפט הנובי בכל, מסייד הדס משפט הנובי בכל דור. לאור מה שמובן לנו בימינו, לאור כל השיחות האלה, בפרט השיחה הזו של שפטים, מובן שיש שפט הנובי בכל דור. זה לא מדובר על בן האדם, הבן אדם מגשמיס תמיד קיים. מדובר על הבנה של נונו בבן האדם הזה. מה ההבנה של כלל ישראל בבן האדם הזה? לא רק של חסידים. מה ההבנה של... היום, ההבנה של כלל ישראל בכלל, הוא שיהיה הבנה שיכולה להיות. גם לכלל ישראל, גם לאלו שלא מהדס חסידים, שהוא שפט הנובי. שיהיה נכון. עכשיו, אני אוהבת להכיר את זה. תמיד חילקנו מדרגס, בין מוישה רבינו לזה שבכל דור, בין הצדיקים של דורס הראשונים, כל החלוקים האלו נכונים וקיימים, הכל כתוב ביסודות, בגמרא וכו' וכו', אבל כל החלוקים האלה זה מוגדר, ההגבלה לחלוקים האלה היא הכל מצדנו, כשאנחנו לא מכירים את העומק שיש בתוך הגדולי ישראל האלו, בתוך הנביא והשבט. אילו יכולנו להכיר את העומק שיש בשבט הנביא, היינו רואים שבשבט הנביא בעצם יש כל העניין, יש לו שלמת עניין השבט, שלמת עניין הנביא, והחסרון שבו זה תלוי בנו, שאנחנו לא עושים. מה? היה לא בוודאי. שמה? היו לפני הקץ של הרמב"ם. אני לא מבין. זה היה גם לא אמרו את זה לכל דור. אבל אם היה פעם אחת זה כבר אומר לפני הקץ. שם זה לא כתוב בכל דור. לא, בעצם בליקוט השיחה זה חלק ד' שכתוב, זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא בדיוק אותו דבר. מה שאני אומר. כן, זה בדיוק, זה מה שאמרתם קודם, זה לא בדיוק אותו דבר. אז הרבי לא אומר שזה לא אותו דבר, בעצם העניין מה שאנחנו יכולים להשתייך עכשיו לעצם של הצדיק הזה, שבעצם יש לו כל העניין. בגילוי לא, במילא זה יש הבדל בינו לבמוישה רבינו, במילא יש מה שכתוב בחלק י"ד, זה לא כמו שבתורת הקודמים. זה מדובר על הכל מצד, היחס, זה מה שמוסבר בשיחה של טובש, עוד נגיע לזה, שהיחס של כלל ישראל, זה מציאות על פי תורה, כל זמן שאנחנו מתייחסים לשפט הזה, כצדיק, ולא כשפט הנביא, אז על פי תורה זהו, יש לזה מציאות, זה המציאות, כי ישראל מגלים את המציאות שיש בתורה, את העניין בתורה, מתגלה על ידי ישראל, במילא על פי תורה, ככה מציאות, והגאולה תמיד הייתה, אנחנו לא רואים את זה כגאולה, אנחנו ראינו רק את הגלות, סבלנו מהגלות, ומילא על פי תורה זה גולוס, אנחנו כסרול קייבים את זה. בימינו אלה אנחנו יכולים להכיר את עניין הגאולה שיש בגולוס, יכולים להכיר עניין השבט הנביא שיש בצדיק, ומילא על פי תורה אנחנו באים להבנה שבעצם זה מה שכתוב ברמב"ם, בעצם זה מה שכתוב בתורה. והישראל קובעים, הכוונה של התורה מתגלה על ידי ישראל.
בקשר למה? בקשר למה שדיברנו קודם, על הנבואה, מה הרב הסביר? שמה? הגבוה על הגאולה, גאולה היא המציאות של הגאולה, זה ממש מבואר בשיחות של הרבי. שהגאולה, המציאות של הגאולה זה גדר בעבודה. זה גדר בעבודה. זה בשיחה מה של ראה, למדנו בשיחה של ראה תשמ"ט, שם זה מוסבר במודגש בדרך הכי בולט, אבל זה בעצם מבואר בכל השיחות, הרבה שיחות לפני כן. שהגדר של הגאולה העבודה, במילא כשרבי אומר, הנה זה, בוא תקו מיד ממש, פירוש הדבר מאוד פשוט, שאנחנו תקו מיד ממש, נתחיל לפתוח את העיניים. זה רבי ניבא שאנחנו זה גדר הגאולה, מה? הרבי מדבר, הרבי מסביר מהו גדר הגאולה, והרבי מדבר על הגאולה, כנראה הכוונה שלו על משהו אחר. במידה מסוימת, כן, ודאי, פתחנו קצת, לאחרי שרבי דיבר הדברים האלו, כולם נעשה הזזה אצל כולם, הזזה משהו אצל כולם, לא יודעים באיזה כיוון, אבל נעשה, במילא מה? כל שיחה, כל מילה של הרבי פועל על העולם, בגלל, לא, כי הרבי פה מדובר יותר, זה כתוב, זה כתוב פה, שיש את זה בדיבור, בפרט אחרי שמדגישים את זה מאוד בדיבור, זהו כל העניין, הרבי מוצא את זה בדיבור, אז זה כל המציאות, זה כל העניין, ומילא העולם הולך לפי הדיבור של הרבי. הרבי אומר את זה, זה נקבע עכשיו במציאות העולם. עכשיו הוא אומר את זה בצורה מודגשת, אז נקבע יותר. מה יש לך? למה? למה? כי תארי חסידים לא שותקים על המילים של הרבי, ומילא זה מציאות בעולם. אז באורס היה זה שטורם גדול, לא על מה? מה? באורס בורים היה שטורם גדול על הנבואה בנונים, לא? כל השטורמים האלו זה הכל לפי הבנה בגאולה של דור השישי לפני כן, אבל לא לפי הבנה של דור השביעי שמתחיל ללמוד, כל האורות האלו לא מתחילות. מה? איפה? בתור שינוי? לא, בנונים. אני לא זוכר. אני לא זוכר, אתה מבין, אני לא זוכר. אוקיי, בסדר.